שאלות. בוקר צח לכם, עצלנים. צבי הגיע לאכול דומדמניות בכפר שביט, אז אכלנו אותם כבר. ועכשיו אנחנו הגענו לכפר שביט החדש, שבתהליך בנייה, שכבר התחילו לעשות מים ולבנות את הקוטג' הראשון וסאונות כמובן. מקום ענק, מקום יפה. כן, בעזרת השם עוד מעט תוכלו גם להגיע לפה וליהנות יחד איתנו. דבי, שאלות, לעניין. יש עובדים בסגנון מנכ״ל, לדוגמה בחור שאני מעסיק עכשיו, צעיר, הוא כבר כשראיינתי אותו, הוא אמר הוא מעדיף לא משכורת, הוא רוצה איזשהו תגמול אחוזי, משהו שהוא רואה, שהוא מביא ערך ולפי זה הוא מקבל. אז נתתי לו את הפרויקט של למכור את פיוסטק, נתתי לו את הפרויקט להתרגל להיות מנכ״ל למקרה שזה לא יימכר. הוא עובד טוב, ותכלס יש לו ראש מנכ״לי. השאלה היא איך אני שומר בן אדם כזה שבעתיד לא יברח, שלא ישתעמם מהתפקיד של להיות מנכ״ל ולעשות אותם דברים. בן אדם שמאוד התרשמתי ואני רוצה שיישאר איתי קבוע. תשמע, בוא נגיד לך, יש פה שתי רבדים. רבד אחד הוא רבד עסקי, ורבד אחד הוא רבד פילוסופי, בוא נקרא לזה ככה, בסדר? אוקיי. מתוך ראיית חשבון של רבדים. אם מישהו צריך להישאר איתך, הוא יישאר איתך. Okay. אם מגיע לך שהוא יישאר איתך. אם מישהו לא צריך להישאר איתך, לא צריך להיכנס מזה לדיכאון, לא צריך להפוך את העולם כדי להשאיר אותו, לא צריך... הכל בסדר. באדם הזה, לא, שלך. שלום ולהתראות, הכל בסדר. אוקיי? Okay? זה רבד פילוסופי. אוקיי. Okay. והוא חשוב בשבילך כדי שאתה תבין וכדי שאתה תחיה עם לב שקט, עם כל מה שיקרה איתך, ולא רק בעניין של העובדים, כן? בכלל, בכל עניין בחיים. כן. חברים, משפחה, ילדים, עסקים, כסף, לא יודע, לא משנה מה. אתה מקבל הכל אוקיי, ככה זה צריך להיות. הכל בסדר. בוא נראה מה השיעור שהייתי אמור לקבל פה, או שיעור, או אולי זה נעשה בשביל משהו, כן? אוקיי. שכרגע אני לא מבין בשביל מה זה נעשה, אבל זה בטח נעשה בשביל משהו. אמרו ככה, עושים ככה, פשוט מאוד. אבא אמר צריך לעשות, עושים. זהו. אבא אמר בן אדם הזה לא צריך להיות לידך, אז בן אדם הזה לא צריך להיות לידי. נקודה, לא מתווכחים עם זה. אוקיי? ואז כשיש את השלווה הפנימית הזאת בלב, אתה מרגיש הרבה יותר שלם, הרבה יותר רגוע. אתה רוצה להיות איתי, תהיה איתי. לא רוצה להיות איתי. הכל בסדר, תרגיש חופשי, הדלת פתוחה, אני לא מחזיק אותך כאן בכוח, אוקיי? כל מניפולציה שאתה תעשה על העובד, דע לך שזה יחזור אליך על פי ראיית חשבון של אלוהים. למה? כי בעצם חייבת אותו לתת לך את הזמן שלו, את הגוף שלו, כן? אם יש הסכם אז את לא... את הבחירה שלו. שוב, אם יש הסכם, אז הכל בסדר. כן, ברור. אבל מניפולציות, כמו, למשל, אתה יודע מה זה מניפולציות, שלא אביא דוגמאות לא אתיות, כן? אלא אם כן, אתה אומר לו, תשמע, זאת המשכורת שלך, אלה הנקודות לגדילת הקריירה שלך, אלה זה, תחליט, רוצה להיות איתי, תשאר איתי. בסדר, זה מעולה. אז איתו בינתיים אין מניפולציות או דברים לא אתיים. נעשה, כן. אני לא אומר שאסור לעשות את זה. צבי, מותר הכל בעולם הזה, כמו שאני אומר. אבל זה חוזר אליך. הכל. פשוט קח בחשבון שלכל דבר יש מחיר. החיים שלנו כמו בסופרמרקט, כמו שאני אומר, אתה נכנס, קח כל מה שאתה רוצה. פשוט הקופה בסוף. הקופה בסוף. בסוף תצטרך על מה שלקחת לשלם. כן. אז יש את זה שאני בא אליך, להתייעץ על זה שזה בעצם אני בא ללמוד את הלקחים האלה לפני שזה יעלה לי. כן, כן. זה כבר עובד העסקי יותר. כן, בדיוק. אז מה באמת אפשר לעשות עם עובד שהוא... תן לו תנאים טובים. אם אתה צריך אותו, תן לו תנאים טובים. תן לו תנאים שהוא ישמח להישאר איתך. תן לו באמת את מה שאתה יכול לתת, אוקיי? אז אם הוא כל הזמן מחפש אתגרים, אז... קח בחשבון שבן אדם הזה מחפש אתגרים. אם אתה מסוגל לתת לו את האתגרים האלה, מעולה, לא, אז תשחרר. הכל בסדר. אתגרים כמו כל תפקיד שמתחיל לשעמם אותו למצוא מישהו שיעשה את זה, זה יכול להיות טוב. כאילו הוא מנכ"ל,
הוא מתחיל לקחת תפקיד, למד אותו, משעמם, יבין. בדיוק מה לעשות, כי זה כבר להיכנס לפרטים, ללמוד את הראש שלו וכו', אבל כלל אוניברסלי, כלל... תת לו מה שהוא אוהב. אם אתה רוצה שהבן אדם הזה יישאר איתך, תן לו את מה שהוא רוצה. אתה רוצה שהציפור הזה תבוא ותשב אליך על היד, תן לה את הגרגירים שהיא רוצה. אתה רוצה ש... לא יודע, כלב יבוא אליך ו... יהיה יחד איתך, תן לו. אתה רוצה שחתול לי יחד איתך, תן לו את מה שהוא רוצה. פשוט מאוד. ואם הוא לא רוצה, לא צריך לתפוס אותו בכוח ולהגיד, לא, בלה, תאכל את מה שנתתי לך. זה לא. אוקיי? הבנתי. במועדון, מישהו העלה את השאלה, שכשיש לו איזשהו יעד והוא משתף, אז הוא לא מגיע לזה. כן, כן, כן. ואם הוא לא משתף, אז הוא כן מגיע. אתה ראיתי את התשובה ש... כשמשתפים אתה כבר מרגיש את התחושת ניצחון. נכון, כן. יש כאלה אנשים שזה הפוך חוץ ממני. כאילו אני מרגיש, אני מרגיש שאם יש לי איזשהו יעד, כמו לדוגמה, למכור עסק, כן. צריך לספר על זה למספיק אנשים, להתייעץ עם מספיק אנשים, ואז זה קורה. ואם אני לא מספר זה לא קורה. תשמע, לא מדובר כאן על ניצחון. כי אתה לא מספר על משהו שאתה הולך לעשות. אתה רוצה למכור עסק, וכמה שאנשים, כמה שיותר אנשים ידעו על זה, זה יותר טוב. כי ככה אתה מהר יותר תמכור את העסק. כן, אבל לא רק זה. נגיד גם היעד של הטוס לדיסני. לפני שלוש שנים. כן. הטוס לארצות הברית, כן. פלורידה, פעמיים בשנה הזאת. כן, כן. חופשה יקרה. ככל שדיברנו על זה, אז יותר תכננו, יותר חסכנו, וזה קרה. אבל בשנים שלפני זה אשתי רצתה, אבל לא דיברנו על זה, לא סיפרנו לאחרים, לכן זה לא קרה. כן. אצלי אני מרגיש שזה מין הפוך. אם אני לא אספר, אז זה לא יקרה. אוקיי. בסליחה זה משהו הפוך, so what? יכול להיות כשאתה מספר לבן אדם אחר, שוב, אצלך, יכול להיות שכשאתה מספר את זה למישהו אחר, אתה כאילו מתחייב, אתה אומר, הנה מה אני הולך לעשות, ו... אז כאשר עשיתי, הנה, עכשיו ניצחתי. אז הכל בסדר. אוקיי? הבנתי. זה כאילו אנשים שחווים את הניצחון בלספר. אני הולך להיות מיליונר. בדיוק. זה אנשים... בדיוק. הבנתי. כן, כן. הבנתי. אז אנשים שחווים ניצחון מלספר, אז להם עדיף לא לספר. בדיוק. הבנתי. ואתה חווה את הניצחון רק כאשר עשית את זה בפועל, וגם מרגיש, הנה, אתה רואה, סיפרתי לך, עשיתי את זה. בלעד. אוקיי. אמרתי שאני אבוא. אמרתי שאני אבוא, אני באתי. בדיוק. כן. האמת, בדיוק בהקשר הזה, אתה ראית כמה סיפרו שהם רוצים לבוא. כן, כן, כן. כן, עוד שאלה. אז באמת לרוב עדיף לא לספר. כשאתה מבין מנגנון, צבי, כן. למה זה קורה, אז אתה כבר יודע גם איך לנווט במצבים האלה. המנגנון פשוט מאוד. אנחנו עושים את כל מה שאנחנו עושים כדי להרגיש את הטעם הזה של ניצחון. אין שום דבר יותר טעים בחיים האלה מאשר הטעם הזה של ניצחון. שום דבר יותר טעים מזה. וכל אחד מנסה להגיע לטעם הזה איך שהוא יודע. מישהו מנפח שרירים, מישהו מנפח שרירים אחרים, מישהו מנפח כיס שלו, מישהו מנפח... ראש שלו קורא הרבה וכו', כל אחד והניצחון שלו, כן? ומישהו מרגיש את הניצחון כשהוא משוויץ ומראה לכולם עד כמה הוא גדול ועד כמה הוא חכם ועד כמה הוא מפותח ועשיר ומה הוא הולך לעשות וכו' וכו', כן. אז ברגע שהוא הרגיש את הטעם הזה, זהו, נגמר. אבל אתה מרגיש את הטעם כשעשית את זה, מעולה, עוד יותר טוב. אבל עדיין אתה עושה את כל זה כדי להרגיש את הטעם הזה של ניצחון. הנה, עשיתי את זה למשפחה שלי. הנה עשיתי את זה לבת שלי, הנה עשיתי, הנה נסענו, ואז אתה בא לאותו בן אדם, סיפרת לו, ואתה רואה בלעד? עשיתי את זה. כן. אז, אבל עדיין, בשביל ניצחון. זה ה-red line. אלי, יש לי שאלה שקשורה לנושא הזה. כן. בואו, צבי, קח ממנו טלפון, צלם אותו גם. טוב. יחד איתי. הפוך. בנושא הזה, צבי, זה... אצלי זה הפוך. כן. כאילו, אצלי זה לא הפוך, זה... אני אוהב להיות מזוכיסט. אני מרגיש הרגשת ניצחון שאני... מפיל עליי מלא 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 קשיים, ואז איכשהו אני פותר אותם. אוקיי. ואז זה גורם לי כל הזמן להיכנס ללופ של חובות. כן, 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 כן. סיפרתי על זה, למה אנחנו עושים את הכל בדקה 91. כדי להרגיש שאני גיבור בלי. זוכר, אתה שאלת את השאלה הזאת. כן.
במפגש שלנו בתל אביב. אנחנו דוחים הכל, דוחים, דוחים, כדי בסוף אחרי זה לעשות, לאסוף את הכל ביחד ולעשות מעשה גבורה בלדה. היי, תראו כמה עשיתי בתוך כמה זמן קטן. כשאתה עושה את זה בזמן ולאט לאט, אז יש שם ניצחון. כאילו, מה עשית? ביג דיל. או כשעשית, היי, אז יש שם את הניצחון. ואני עדיין בלופ הזה. איך אני יוצא ממנו? של חובות. תשמע. איפה שבזבזת את הכסף, אני לא רוצה עכשיו לספר לצופים שלנו בדיוק על מה בזבזת את הכסף, זה פרטי שלך. כן, אבל אתה יודע, ואני יודע לאן הכסף הלך. שם הרגשתי יותר ניצחון מאשר לסגור את החוף. אתה מבין אותי? כן. כי שם, בלשמח אנשים שונים, כן? שם אתה מרגיש הרבה יותר כיף מאשר לסגור חוף. פשוט מאוד. ואתה תמיד תמשיך לעשות את זה, כי שם הרבה יותר טעים. הניצחון שם הוא הרבה יותר טעים, מאשר ניצחון של לסגור חוף. וזה משהו שהוא בדרך כלל אצל אנשים שלסגור חוב זה לא ניצחון? זה לא משנה לסגור חוב או מה, בן. אתה זוכר מה שסיפרתי במועדון, שמשני דברים, עץ או ברזל, עץ יצוף וברזל ירד? כן. תמיד איפה שקל לנו יותר, זה מה שאנחנו עושים. קל לך יותר להרגיש את הניצחון עם... לשמח אישה שאת אוהב אותה, בסדר? נחשוף קצת את הקלפים, כן? הוא הרוויח כמעט כסף לבית שלם בלעד ובזבז אותו כמעט תוך שבועיים בלעד על אישה שהוא אוהב אותה, כן? אז כי שם זה הרבה יותר טעים, כי אתה מקבל את האנרגיה הזאת. מלסגור את החוב, אוקיי, מה האנרגיה שתקבל? סגרתי את החוב, כל הכבוד, יופי. אבל פה הרבה יותר. וקל לך הרבה יותר לעשות זה שם, הרבה יותר כיף, הרבה יותר קל. הבנתי. זאת אומרת שאני, ברגע שאני אמצא את האיזון, אז גם החוב ייסגר. כן, כמובן. אם אתה מבין את המנגנון, מה שאמרתי גם לצבי, אם אתה מבין את המנגנון, למה אנחנו עושים את כל זה? אז אתה, זה בשליטתך, אתה יכול לעשות עם זה לפחות משהו. ואז אתה יכול להגיד, אוקיי, אני רוצה להרגיש את הניצחון הזה איתה, והסכום הכסף הזה הולך לשם. כי אני רוצה את הטעם הזה, אני רוצה את הגלידה הזאת, וזהו. אבל חלק הזה של הכסף ילך לכאן, כי גם פה אני רוצה לנצח. הבנתי. אוקיי? ואז אתה הרבה יותר מבוגר, הרבה יותר מחושב. מה ההבדל בין בן אדם מבוגר לבן אדם, לילד? ילד לא יכול להמתין בעצם עד לקבלת תחושת הניצחון הזה. הוא רוצה עכשיו. ילד רוצה גלידה עכשיו, ולא אכפת לו מכלום. לא אכפת לו שיכול להיות, לא יודע, יחב לו גרון, או שהמתוק יעשה לו רע, לא אכפת לו, הוא לא רוצה לחשוב הלאה, הוא רוצה עכשיו גלידה, נקודה. וזה ילדותי. בהבדל מזה, בן אדם מבוגר, הוא אומר, אוקיי, עכשיו אני יכול לוותר על זה, אבל מחר, בעוד חודש, בעוד שנה, אז אני ארגיש את הטעם של הניצחון. זה כבר בן אדם מבוגר, כי הוא יכול לדחות את הרגע של להרגיש את הטעם של ניצחון. עכשיו, אני לא אומר, שנייה, אני לא אומר שצריך להפוך להיות סופר מבוגר או להישאר ילד לכל החיים. לא, אפשר לשלב את זה. אנחנו אוהבים להיות ילדים, זה בסדר גמור. גם לי בא לי לפעמים להיות ילד ואני שם על הכל, אני רוצה עכשיו את זה. ואני עושה את זה, אבל כמה? אתה בזבזת את הכל. לא, אני... אוקיי? זה לא בדיוק הכל. כמעט, כמעט. נכון, אני ידעתי בדיוק לאן אני הולך, וידעתי בדיוק מה המצב שלי. כן. פשוט לא הגברתי את קצב החזרת החובות, השארתי אותו באופן קבוע. שוב, עניין של ניצחון. אני ידעתי בדיוק לאן אני הולך, וידעתי בדיוק שזה המקום שאני מוביל, וקיוויתי לפתור בעיות מסוימות, והם נפתרו. כן. בגדול הבנת את הרעיון? אבל בגדול הבנתי את זה. יופי, מעולה. איך... אתה עושה את כל מה שאתה עושה כדי לחוות את הטעם הזה של ניצחון שוב, עוד פעם אחת. עד יום האחרון של החיים שלנו אנחנו חייבים את הטעם הזה, אחרת החיים מאבדים משמעות לגמרי, כן? למה אני בונה את הכפר הזה? למה אנחנו בכלל עכשיו משוחחים? רק בשביל זה, כי אני רוצה עוד פעם אחת לטעום את הטעם הזה של ניצחון. שוב ושוב, ועד שאני חי אני אעשה את זה, כן? וכל אחד רוצה את זה, וכל אחד חי בדיוק לפי הסכמה הזאת, כן? פשוט שוב, בחלק מהמקרים תמשיך להיות ילד, הכל בסדר, אבל בחלק מהמקרים תהיה מבוגר יותר. תגיד, זה
אחר כך, אני בעוד 3 שנים אני אחווה את הניסיון הזה. אני מוכן לחכות. האמת, לי היה תקופה לפני 2.5 שנים, כן. שהיה לי כסף. ובמקום להשתמש עם זה לחופשות או מסעדות, אשתי היא מאוד בקטע של לסגור משכנתה, כאילו זה מין ניצחון בשבילה. כן, זה לא בדיוק ניצחון בשבילה, זה שקט נפשי בשבילה. זה לא ניצחון שלה בכלל. טוב, כל מקרה זה ניצחון כן. שלי לעזור שוכל. לה להגיע כן, לזה. כן. אז לקחתי את הסכום הזה, שזה סכום לא... כן. ואת הכל עד האגורה האחרונה, עד 0 בבנק שמתי על פירעון משכנתה. כן. עכשיו, ידעתי שאחרי זה לא יהיה לי כסף, לא למסעדות, לא לכלום. ובאמת איזה 2-3 חודשים התקמצנתי על כל דבר. כן. אבל זה היה כיף. זה היה כיף. עכשיו אנחנו יודעים מאיפה זה התחיל, כן? כן. כן, אבל תכלס, בן אדם יכול לרעוב כי הוא מרגיש ניצחון בזה. לגמרי, לגמרי. הנה, עשיתי את זה, והיא גם שמחה מזה, נכון? ברור. ברור. פרענו משכנתה. שני דברים, שני ארנבים בבת אחת. הוא גם טעם את הניצחון וגם שימח אישה שאוהב אותה. סופר גוד. מעולה. יש לי בעיית התמחרות. באמת זה בסדר לשים ציבור הערב. יש לי בעיה שאני מכור לראות סרטים לפני השינה. חייב לראות איזשהו סרט, איזשהו פרק מסדרה. מה הבעיה? הבעיה שזה לפעמים... וואי, אני חייב לראות את הפרק הבא ואת הבא, ואני הולך לישון ב-2 בלילה. נו, שורות, נו, מה הבעיה? ואז למחרת יום שלי ככה... אתה קם עם ראש כזה, בלדי, אתה מתעורר, נו, מה הבעיה? אתה החלטת לעשות את זה. אבל החלטתי גם להיגמל מזה, ו... שוב, צבי, לפני שאתה נגמל מזה, צריך להבין סיבה למה אתה עושה את זה. לפני שאתה מבין את הסיבה למה אתה צופה בסרטים, יהיה לך קשה להיגמל מזה, כי אתה נלחם בעצמך. ברגע שאתה מבין את הסיבה, שים לב. שים לב, ברגע שאתה מוריד את הסיבה, הבעיה נעלמת. אתה נלחם כרגע עם בעיה. אני צופה בסרטים, אבל זאת בעיה בלבד. אתה לא פתרת את הסיבה שיצרה את הבעיה הזאת. אוקיי? סיבה שאתה צופה בסרטים. אני מגיע לסיבה הזאת. כאילו בילוי, להרדים קצת המוח לפני השינה. לא, לא, לא. זה מין סוכריה על יום קשה שעברת. אני גם צופה בסדרות וסרטים, לכן אני יודע על מה אני מדבר. תמיד, בערב אני צופה איזה פרק 2. מגיע, אני סיימתי יום. כן, אני עבדתי היום קשה, נחוי הכל. אני רוצה עכשיו לנוח בלי, עזבו אותי בשקט. בא לי עכשיו לנוח, זו סוכריה שלי. כי אני מתנתק, אני צופה כמו איזה זומבי בסרט הזה, ואפילו גם נרדם מדי פעם. מה אכפת לכם? זו סוכריה שלי, כן? אז זאת הסיבה למה אתה עושה את זה. אותו דבר גם עם אוכל לפני השיניים כבר. יכול בדיוק, כן, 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 כן. אז אם כך המצב, אז אין בזה שום דבר בעייתי. אלא אם כן, אולי זמן צפייה להקטין אותו. אבל זמן צפייה קל להקטין אחרי שעכשיו סיפרתי לך על הסוכריה הזאת. כי אתה צופה בפרק אחד, נהנה ממנו, מקייף ממנו, מקבל את ה... אחרי זה הולך לישון בכיף, אתה לא צריך עוד. אבל עכשיו, אחרי שהסברתי את הסיבה למה אתה עושה את זה, כן? אני ולחברה שלי נגיד יש סדרה שאנחנו רואים בערב. כן. כל יום זה פרק של 30 שעה, וזה הזמן הכוס שלנו. בדיוק, זאת הסוכריה שלכם. עבדנו היום קשה, הרבה... אנחנו מחכים תמיד לזה, אני מחכה לה עם חקלים. כן, הכל בסדר עם זה, אין שום בעיה. אז כאילו שאני אמשיך לראות סרטים והכל, אבל עכשיו שאני יודע את הבעיה, להגביל את זה ל... לגמרי. עכשיו, בדוגמה הזאת של סרטים, תלמדו. לפני שאתם פותרים בעיה, להבין מה הסיבה שגורמת לי לעשות את זה. כי אתם נלחמים עם בעיות, חבר'ה, וזה הורס לכם את החיים. תלחמו עם סיבה, לא תלחמו אפילו, תנסו להבין את הסיבה, בגלל שפתרתם את הסיבה, בעיה פשוט מתעדה, אין. כי אין בסיס, אין זרע. האמת קלטה, כי הפעמים היחידות שאני מצליח להירדם ככה, בלי סרט, בלי אוכל וזה. כן. היה לדוגמה בטיול ברוסיה. Mm-hmm. כי תכלס, לא עבדתי. כן. לא הייתי צריך את זה. אין על מה לקבל את הסוכריה. כן. תשמע, זה נכון. וואו. עם התשובה הזו של ההתמחרות, ענית כמעט על הכל פה. יופי. מחפשים את הסיבה ו... ובדיוק, אתה רואה? מצאת את הסיבה וזהו. הכל נעלם. כן, השאלה על טיולים מחול, השאלה על... כן. ההספקים שלי, כן, ענית כן. פה על חצי מהשאלות. שאלתי על סרטים, ענית על כל השאלות פה. כשאני בא לפה, במטוף אני עושה מה אליח יגיד על כל שאלה,
ופתאום הכל מסתדר. אני מגיע, אין לי, תודה, ענית לי על הכל. ולא אמרתי מילה, כן. יש שם, כמו שבמחשבים היה, אתם זוכרים, אינטל אינסייד כזה, זוכרים? מחשבים קודמים, אתה בטח צריך לזכור. אינטל אינסייד עדיין יש. אינטל אינסייד. אז צריך מדבקה כזאת, שביט אינסייד. יש איזה אלי שביט בפנים. אבל זה השביט של תיבת אלי. עם ה... שיש לך מספר אנשים, שאתה שואל אותם. כן. שוב, בן, אין איזשהו חוק או כלל אוניברסלי. בכלל, אתם, חברי מועדון, אתם ובכלל, אנשים בכלל מחפשים איזשהו כלל צבי. אוקיי, זה הכלל וככה צריך לפעול לפי הכלל הזה. זה לא כך. כשבאים אליי אנשים ואומרים לי, אוקיי, למה בדיוק לעשות? אני אומר לו, תשמע, איפה הכלום שלי? יודעים מה זה מצפן, כן? כן. קומפס. קח קומפס. בבקשה. הוא אומר, אוקיי, הבנתי, אבל לאן ללכת? לא יודע, הנה קומפס. שם זה צפון, שם זה... זה וש... הבנתי, אבל איפה ללכת? לא יודע, הנה קומפס, תחליט איפה שאתה רוצה ללכת. זאת אומרת, אני נותן לך ביד, אני נותן לכם ביד, קומפס, אני נותן לכם ביד, מצפן. אוקיי, אבל אל תשאלו אותי לאן ללכת. אני רק יכול לתת לכם את הכלי, כדי, כלי שיראה לכם, את המצפן הזה, שיראה לכם איפה כל כיוון, ולאן כל כיוון פחות או יותר יוביל אתכם. אבל לאן ללכת, זאת החלטה. שלכם. לכן, מה לעשות עם אישה במצב כזה או אחר? אני לא יודע. לא, הכוונה שלי שהמצבים האלה קורים. יכול להיות שבמצבים האלה גם האישה בוחנת את הגבר. תראה איזה פטריות יפות. איפה? הנה, תסתכל. וואו. תראה, זה יפה. וואו. זה יצא בגלל הגשם, נכון? כן, כן, כן. וואו. זה פטריות אכילות או? אני לא יודע. אשתי מומחית בזה. כן, נכון. שנביא הביתה כמה? את הדור אחד אחד. זה לבנות, זה פטריות לבנות, זה פטריות טובות. תראה איזה יופי. הרעיון עלה לי בגלל הפוסט שלשום שכתבת שזה עסקה שמראה שלא תצליח, אז לא להתאמץ סתם. לא בדיוק, לא, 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 חבר'ה, אתם הבנתם את הפוסט הזה בצורה מאוד עקומה. כל המתחילים הבינו שכאילו תעזוב דברים קשים. כל ה... אמרתי, אתה לא לוקח לייעוץ בן אדם שאתה לא יכול לעזור לו. לכל מילה כאן יש משמעות. לא אמרתי, אל תיקח אתר שאתה לא יכול לבנות, לא? אז אני אומר, לייעוץ. אל תיקח בן אדם שאתה לא יכול לעזור לו. אם אתה יודע איך להרוויח 100,000 שקל בחודש, בוודאות, אז אל תיקח בן אדם שאומר לך, אני רוצה להרוויח 500,000 דולר בחודש. כי אתה לא יודע איך עושים את זה. לא יודע. אבל כן תיקח אנשים שרוצים להרוויח 20, 30, 40 אלף שקל בחודש. כי אתה כבר מעבר לשלב הזה, אוקיי? הבנתי. יופי. כי יש הרבה יועצים להצלחה מוצלחת, כמו שאני קורא להם, כן? שאומרים, בוא, תבוא, לא משנה מה, אני אעזור לך. תראה לי בחייאת, מה אתה בעצמך מהווה מהחיים כדי שאתה תוכל לעזור לי? אז אל תקפוץ מעל הפופיק, תתמקד איפה שאתה נמצא ותעזור לאלה שאתה בוודאות יכול לעזור להם. בוודאות. ואז אין לך שום בעיות. הכוונה הייתה רק על ייעוצים. לייעוץ, כן. לייעוץ. אז שמו לב למילה הזאת. בדיוק, בדיוק, כן. גם אימון אותו דבר. ייעוץ, אימון, קואוצ'ינג, כן, ליווי וכל מה שקשור לזה, כן. טוב, זהו. תודה רבה לכם. תצליחו, עצלנים. אשר לכם יום טוב. בקרוב בעזרת השם, ניפגש בכפר שביט. ביי. תגיד ביי. ביי. סלאם, בלעד.